אנחנו ממשיכים לעסוק בהשפעות של המלחמה על עולם הנדל"ן, אבל מזווית קצת אחרת. בשנים האחרונות אנחנו עדים למגמה שהולכת ותופסת נפח ועניין. זוגות רבים שהגיעו לגיל 60 ונשארו לבד בבית גדול, מחפשים לעבור למקום מפנה, כזה שישדרג את איכות החיים שלהם, יאפשר להם בעצם להתחיל חיים חדשים, ובימים אלה חשוב שגם יהיה בו ממד כמו שצריך הרי. אז נגיד שלום לשירה אורן נחמיאס, משנה למנכ"ל קבוצת אורנים, ויזמית פרויקט סיון בראשון לציון. שלום לך. אז הבנו, אנחנו מדברים פה על קיפאון בשוק הנדל"ן, אצלכם אני מבין אין קיפאון, הפוך, לא, אצלנו חם. הפוך. תסבירי. אנחנו רואים בעצם שהמלחמה היא קטליזטור לאנשים לעשות שינוי. קודם כל אנחנו הריזורט ליבינג הראשון בישראל שממש נפתח, כך שיש סקרנות מאוד גדולה, אנשים רוצים לראות מה זה, רוצים לחוות את זה. להיות הראשונים, אוהבים ברור, אנחנו ישראלים. אני הראשון, כן. לגמרי. אבל יותר מזה, הם רוצים לחיות טוב, אחרי חודשיים של ריצה למקלטים ולממ"קים ולממ"דים. אנשים רוצים לחיות טוב, הם רוצים לגור על הים, הם רוצים שהכל יהיה בבית שלהם, אם זה הבריכה והחדר כושר כמובן, אבל גם שאתה יורד למטה ויש לך את הסופר והקניות והמסעדות והבר ואפילו המשרד שלך. והם מבינים שזה טוב להם לא רק לעכשיו, כשאנחנו יותר רגועים, אלא גם אם חלילה חוזר ויש מצב מורכב יותר, אז בגלל שיש לך את הכל בבית אצלך והכל עם מורחבים מוגנים, אז השגרה נשמרת, כיוון שאתה לא צריך לצאת מהבית, אתה לא צריך להיכנס לאוטו. כן, מצד שני, אנחנו מדברים על אנשים שגם ככה זה מגורי יוקרה, צריך לומר, נכון? תסכימי איתי, זה לא לכל אחד. אז אנשים שגרים יוקרה, יש להם בתים גדולים. אולי באמת אין להם ממ"ד, אבל. נכון. ואולי באמת הבית גדול וצריך לרוץ כשיש אזעקה. נכון, אנחנו רואים... וגם לבד. אנחנו רואים בעיקר מעבר של אנשים מבתים גדולים שיש להם מקלט, ואז כדי להגיע למקלט הם צריכים כמה פעמים בלילה לרדת כמה קומות, או לחלופין, דווקא אנשים שכן עברו למגדלים, נגיד בתל אביב, אבל שהפתרונות מיגון זה ממ"קים, והם רוצים לישון לילה שלם, וב-C1 יש בכל יחידה סוויטה שהיא גם ממ"ד, ואתה יכול ללכת לישון ואתה לא צריך לקום לאזעקות. זו חוויה מדהימה לגמרי. אני חייב לשאול אותך, אבל אנחנו מדברים פה על קיפאון בשוק הנדל"ן, והתחלתי עם זה. אז אנשים, מסתבר שכן רוצים לשנות וכן רוצים לעשות. אני חושבת שדווקא בתקופה הזו, אנשים רוצים להרגיש שהחיים ממשיכים, הם רוצים לחגוג את החיים, והם רוצים לדעת שגם בתקופה לא טובה, אז הם יכולים להמשיך לחיות טוב, גם ליהנות מפעילויות ולראות חברים ולארח, ואת הדברים האלה אי אפשר לעשות בתקופה של מלחמה. בתקופה של מלחמה אתה דוחה את כל האירוחים שלך, המשפחה כמעט לא נפגשת, אף אחד לא רוצה להיות בדרכים. בריזורט ליבינג גם יש לך אולמות ומתחמי אירוח, והכל עם מרחבים מוגנים, כדי שתוכל לארח את המשפחה שלך בכיף, יש מספיק מקום לכולם, ויותר מזה, אם דווקא למשפחה אין ממ"ד בבית, אז יש לנו סוויטות של אירוח, בכל אחת יש ממ"ד, ואז כל המשפחה באה, יש לכל אחת סוויטה עם ממ"ד, זה כמו חופשה משפחתית מדהימה, אבל עם מרחבים מוגנים, אתה ממשיך לחיות וליהנות. טוב, שירה, עשית לי חשק לבוא לבקר, בטוח, בקרוב. תודה רבה לך. בזמן. הטלוויזיה של ישראל. 12